שלום חברים, שלום חברות, מה שלומכם? אני כל כך שמחה לפגוש אתכם כאן, בגן של ישראל. היום יש לנו מפגש שהוא נקרא איך זה להיות עץ. מעניין איך זה להיות עץ. מוכנים, רוצים לדעת מה נעשה היום? אז בואו נראה. היום נדבר... על כל מיני סימנים. נכיר סימן מיוחד מאוד, אגלה לכם. לסימן, הזה קוראים? סימן שאלה. נקשיב לסיפור, הנה כבר הכנתי אותו כאן, ונשחק במשחק שאלות. מוכנים חברים? אז שימו לב, בואו נראה אם אתם יכולים להבין אותי בלי שאני מדברת בכלל. למשל, אני מסמנת לכם את הסימן הזה. יכולים לעשות יחד איתי? מה הוא אומר? הוא אומר שאני מאוד אוהבת אתכם. אם אני מסמנת את הסימן הזה, תעשו לי גם חזרה, אפשר גם ביד השנייה. יפה מאוד, אז מה אתם אומרים? אני רוצה להגיד שלום. אפשר להגיד שלום כשנפגשים, ולהתראות כשנפרדים. ומה אומר הסימן הזה? זה מסמן לנו להיות בשקט. הרבה פעמים אנחנו גם צריכים לשמור על ה... שקט. אלופים, בואו תנסו לחשוב על עוד סימן. למשל, אם הייתם רוצים להגיד לי שמשהו מוצא חן ביניכם, או שהוא משהו טוב, איך הייתם מסמנים לי? אז יכול להיות שחלק מכם אה, סימנו לייק כזה. אתם יודעים, שאני הייתי קטנה היינו מסמנים הרבה פעמים ככה. אולי אתם מכירים. ויש אה, אנשים שכשהם מאוד מאוד שמחים ורוצים להגיד, להגיד תודה, מסמנים ככה. אז כל הסימנים האלה, אנחנו יכולים להבין אותם כשאנחנו רואים את מי שמדבר איתנו. כשאנחנו נמצאים אה, זה מול זה, כמו שאני עכשיו... איתכם, אתם רואים אותי ויכולים לקרוא את הסימנים שלי. אבל חברים, מה קורה כשאנחנו למשל קוראים סיפור, ואנחנו צריכים לדעת מתי לעצור, אנחנו רוצים לדעת מתי הסופר רצה להגיד לנו משהו חשוב, ולפעמים מתי הוא התכוון לשאול שאלה. אז יש לנו גם דרכים כאלה. בכתב שלנו. למשל, אנחנו תכף נראה על הצג את סימן, הסימן המיוחד. מוכנים? בואו נראה אותו. איך הוא נראה? בואו נצייר אותו. מוכנים? קצת תזכיר אפילו איך שמציירים את הספרה 2, נכון? ובסוף, נקודה. עוד פעם, בואו נעשה שוב. מסמנים את ההתחלה של 2 ונקודה. וככה מסמנים סימן. שאלה? מוכנים? בואו נראה אתכם עושים גם יופי, מרימים מלמטה, יורדים מעד למטה, ונקודה. אז סימן השאלה עוזר לנו כשאנחנו קוראים לדעת שמישהו שואל אותנו שאלה. למשל, מה זה שאלה? אם הייתי נפגשת איתכם עכשיו ממש ויוצאת אליכם ורוצה לשאול אתכם, על איך אתם מרגישים? אז מה הייתי צריכה להגיד? נכון. יכלתי לשאול אתכם למשל, מה שלומכם? כמו ששאלתי בהתחלה. למעשה, הסיפור שאנחנו נספר היום, כבר בשם שלו מסתתרת שאלה. לסיפור קוראים, איך זה להיות עץ? וכתבה אותו דתיה בן דור, ומי שאייר את היורים, שמו איתי בקין. אני ארכיב את המשקפיים, אתם יודעים שלפעמים כשאנחנו לא רואים טוב, אז המשקפיים עוזרות לנו. הנה, מצוין. אז מש... את מי שאתם רואים עכשיו על המסך, זאת דתיה בן דור, הסופרת, שהיא כתבה המון המון סיפורים לילדים, וגם שירים, ואני, למשל, אם אתם מכירים את השטוזים שלה, היא סופרת ומשוררת נהדרת. אני מאוד ממליצה לכם לחפש את הספרים שלה ולקרוא את השירים שלה. והיום אנחנו נקרא מהסיפור. איך זה להיות עץ? אולי אפילו קיבלתם את הסיפור הזה במסגרת ספריית פיג'מה, שחילקו את הספרים בגנים. מוכנים? אז בואו נתחיל. פעם שאלתי עץ. עץ? איך זה להיות עץ? <laughs> אתה בוודאי מתלוצץ. אמר העץ. לא ולא, אמרתי, ברצינות גמורה. זה טוב או רע? רע? תמה העץ. מדוע? ולא אכפת לך שאתה תקוע כל השבוע? אינני תקוע. אני הרי נטוע. ולא מתחשק לך לפעמים ללכת לבקר חברים, או לראות מה נשמע במקומות אחרים? אין לי כל צורך לנוד ולנוע. ציפורים מזמורות לי באופן קבוע. פרפרים לי. נשקים, מלטף את הרוח, ולנגד עיניי כל האופק פתוח. ובלילה, כשכולם ישנים, אז מה? בלילה אני מאזין לדממה, ושומע איך נושמת האדמה, איך פירות מבשילים. איך יורדים הטללים, ובתוך ענפיי ישנים גוזלים, ואני שומר על שנתם. אני אוהב אותך עץ, אמרתי. והלכתי אל גני, ונתתי לי עץ מול חלוני. מה דעתכם, חברים? נהניתם מהסיפור? מהסיפור של דתיה על איך זה להיות עץ? כל כך מרגש. למעשה, הסיפור הזה הוא דו-שיח. זאת אומרת, שהעץ והילד כאילו משוחחים. ואיך הם בעיקר משוחחים? שמתם לב? הרבה פעמים הילד שואל, והעץ עונה. אנחנו באמת שואלים שאלות בכדי... לדעת, לברר, ללמוד. מאוד חשוב לשאול שאלות, תזכרו את זה. תחשבו מי עוד שואל הרבה שאלות. אני יכולה לחשוב למשל על בלשים, כמה שאלות הם שואלים. ומדענים, أوه, כמה שאלות מדענים שואלים. וכשהם רוצים לשאול את השאלה ולכתוב אותה, זוכרים מה הם שמים בקצה? סימן. שאלה. אפילו שמתי לב תוך כדי הסיפור, אני שנייה אפתח את הספר לומר לכם על השאלות. אז קודם כל אמרנו, איך זה להיות עץ? ואז היו עוד הרבה שאלות של, זה טוב או רע? אני ידעתי ממש לומר את ה, זה טוב או רע? ולא אמרתי, זה טוב או רע? כי הייתה לי סימן השאלה שראיתי שצריך לשאול שאלה, וגם בקול שלנו שומעים את זה. והעץ שאל גם, מדוע, וכך וכך עוד ועוד שאלות הילד שאל. אז כמו שהילד שאל בהמון המון שאלות, למעשה לכל שאלה יש מיל... מילה שמתחילה אותה. כששאלתי אתכם מה שלומכם, איזו מילה הייתה ראשונה? מה שלומכם? מה? מה היא מילת שאלה? וכשהילד שאל איך זה להיות עץ, אז מה הייתה מילת השאלה? איך זה להיות עץ? איך היא מילת השאלה? אולי אתם יכולים לחשוב על עוד מילים שהן מילות שאלה. למשל, אם ההורים שלכם או האחים שלכם רוצים, אה, רוצים שהם תמנו, שתספרו. כמה פריטים יש? אז באיזה מילה הם שואלים? כמה? וואו, כל כך הרבה מילות שאלה. Hmm, אנחנו תכף נשחק במשחק של מילות שאלה. רוצים? נהדר. אז רואים מה יש לנו כאן על, ה... על היצג? אנחנו רואים גלגל מיוחד. ולגלגל יש חץ קטן בצד שמצביע. ויש גם את הסימן, את סימן השאלה. ומסביב כתובות מילים. אנחנו נשחק משחק כזה. בכל פעם נפעיל את הגלגל. כשנפעיל את הגלגל הוא יסתובב ויעצור על אחת ממילות השאלה. אני לא אגלה לכם מה יקרה כשהוא יעצור, אתם תראו את זה. ואז אנחנו נחשוב ביחד על, מילים, על שאלות שאפשר לשאול במילת השאלה. דברים על הסיפור, למשל, ש... שאנחנו יכולים לשאול, שאלו לנו ככה מתוך ה... קריאה שלנו בסיפור. וגם הכנתי לנו כאן את ארגז השאלות. רוצים לראות יחד איתי מה יש? וואו, המון המון כרטיסיות. איזה כרטיסייה אני אוציא ראשונה, אני יכולה לדעת? מי יסמן לי? אה, איזה מבולבלת אני. הגלגל שלנו, אז בואו נראה איך הוא פועל ומסתובב. מוכנים? בואו נפעיל אותו. הנה אנחנו רואים אותו גדל, שיראה יותר טוב, הוא מתחיל כך ככה, לס... מסתובב. וואו, המילה שאנחנו קיבלנו, המילה הראשונה, היא שאלה שקוראים לה מתי. אני מסתכלת בתוך תיבת ה, אה, השאלות שלי, מחפשת את המילה מתי, והנה מצאתי אותה. איזה שאלה יכולה להיות במתי? מה אנחנו יכולים לשאול על מתי? מתי אנחנו נפגשים למשל, נכון? ומה אפשר לשאול על הספר, על הסיפור? בטח יש לכם המון שאלות. רוצים לדעת על מה אני חשבתי? אז למשל, אני שאלתי, מתי העץ מאזין לדממה ושומע איך נושמת האדמה? מתי העץ מאזין לדממה ושומע איך נושמת האדמה? זוכרים מתי זה קורה? מתי במשך היום? רוצים לראות את התשובה? בואו נראה. Mm, נהדר, מה אתם רואים על הצג ממש? מתי? בלילה, בלילה כשכולם ישנים. אז העץ מאזין לדממה. נהדר, בואו נשחק בעוד מילת שאלה. מוכנים? אז אנחנו נזמין לנו שוב את הגלגל, נזמין אותו להסתובב. אנחנו מחכים, הנה הוא מתחיל לאט, זוכרים? בואו נראה מה קורה עכשיו. איזה מילה תצא לנו. מה? איזה שאלות אפשר לשאול במה? מה קורה? מה עשינו? מה אתם רוצים? ואיזה שאלה נבחר לשאול מה על הספר? אולי אפילו אפשר לחשוב. מה דתיה חשבה דתיה בן דור כשהיא כתבה את הספר? מה חשב המאייר איתי בקין כשהוא צייר את האיורים? בואו נראה איזו שאלה בחרתי לכם למה. מה? או מה הייתה השאלה הראשונה שהילד שאל את העץ? תזכרו, תזכרו מה קרה בהתחלה, מה הוא שאל אותו בהתחלה, בהתחלה. רוצים שנבדוק יחד? אז בואו ונבדוק. Mm, מה הוא שאל אותו? הוא גם שאל אותו שאלה. הוא שאל אותו, איך זה להיות עץ? נהדר. מוכנים? בואו נחזור לגלגל שלנו ונראה את מילת השאלה הבאה. נראה לי שאתם מה זה מצטיינים. Mm, בואו נראה, הוא מסתובב, הוא מסתובב. וואו, מי? שאלה אפשר לשאול במי? מי רוצה גלידה? מי רוצה לשחק איתי? מי יכול לקפוץ גבוה באוויר? ומה נשאל בקשר לסיפור? בואו נראה. מי... או. חידה, ממש עכשיו אתם הופכים להיות בלשים. מי מופיעה בכל העמודים, באיור, בציור, ש... תסביר את הכתוב. מי מופיע בכל העמודים בספר מלבד הילד והעץ? חוץ מהילד והעץ, יש מישהי שנמצאת בכל הסיפורים. אולי הבחנתם באיור? רוצים לראות? אז בואו ונבדוק. מי זאת? Mm. הציפור. כרגע יש לנו ארבעה עמודים מהספר. אני מציעה לכם לחפש את הספר, למצוא ולחפש את הציפור שקוראים לה, איך קוראים לה? קוראים לה דוכיפת, והיא הציפור הלאומית של מדינת ישראל. מוכנים? אנחנו חוזרים לגלגל, ובואו נראה מה קורה עכשיו, איזו מילת שאלה, מה תפתרו עכשיו. בואו נפתור. למה כתובות? שתי מילים. היה כתוב שם למה? ומדוע? כי אלה מילים נרדפות לאותה שאלה. אפשר לשאול גם למה וגם מדוע. למשל, למה קוראים לכם בשם שלכם? מוכנים? בואו נראה. למה או מדוע? העץ הרגיש שהוא לא צריך לנדוד. מה זה לנדוד? זה לעבור ממקום למקום. הילד שאל אותו אם הוא מרגיש שהוא צריך לנדוד. והוא ענה שהוא לא צריך. למה הוא לא צריך? מה הוא הסביר לנו? בואו נראה. אוקיי, אני אפתח שנייה את הספר יחד איתכם, ונבדוק בדיוק בעמוד הנכון. העץ אומר, אין לי כל צורך לנות ולנוע. ציפורים מזמרות לי באופן קבוע. פרפרים לי נושקים, מלטף את הרוח ולנגד עיניי. כל האופק פתוח. כנראה. מה אתם חושבים? הוא לא צריך לנדוד כנראה, ככה הוא מרגיש. בואו נראה, אה, למה, מדוע, היה לנו כבר. ועכשיו, איפה? ועוד מילה, היכן? איפה היכן? שזה כמו איפה, נטע הילד את העץ. זוכרים? בסוף הוא נטע עוד עץ. היכן הוא נטע אותו? איפה הוא נטע אותו? בואו נבדוק. Mm -hmm. ממש ליד החלון. רואים את הציפור שמלווה? הילד בחר את עץ ממש ליד החלון. והמילה האחרונה שנשארה לנו... וואו, זו מילה שממש מתייחסת לאיור. זו שאלה, סליחה. המילה הזאת היא אילו. אילו בעלי חיים מתגוררים על יד שורשיו של העץ. בואו נראה את האיור הנהדר שאייר איתי. אפשר ממש ללכת לאיבוד ככה, ומשהו צייר לנו מתחת לאדמה. אבל השאלה שאלה, השאלה הייתה, אלו בעלי חיים. מה אתם רואים? האם גיליתם את החיפושיות? אולי נמלים? אפילו חפרפרות? לטאה וקיפוד, ואולי תולעת. תחפשו את כולם. אוקיי? מעולה. איזה כיף היה לי לשחק אתכם במשחק השאלות, אבל, היי, נשארה לי כאן שאלה. שאלה מאוד מיוחדת. שאני רוצה לשאול אתכם, אנחנו לא נראה את הפתרון שלה. זה מה שאתם בעיקר מרגישים. השאלה האם, אני רוצה לשאול אתכם, מה דעתכם? האם העץ... אוהב להיות עץ. תחשבו על זה, בבקשו שיקראו לכם את הסיפור. ותחליטו יחד, אפשר להתייעץ עם ההורים, עם האחים או עם מישהו אחר. אז חברים, מה עשינו היום? דיברנו על סימנים מיוחדים, הכרנו את סימן השאלה, הקשבנו לסיפור של דתיה בן דור, איך זה להיות עץ, ושיחקנו במשחק השאלות. היה לי כיף איתכם, היה נהדר. מה עוד אפשר לעשות? אז אפשר לשאול שאלות על סיפורים שאנחנו מכירים, זה מאוד חשוב שאנחנו קוראים ספר לחשוב, איזה שאלות אנחנו יכולים להעלות. אתם יכולים ליצור ספר, למשל, ולקרוא לו, ולספר, ולצייר איך זה להיות ילד. אפשר להכין מילון מצויר של סימנים מוסכמים, תציירו או תצטלמו בסימנים המוסכמים. והכי כיף יהיה לנו, שתשתפו אותנו בפייסבוק של האגף לחינוך קדם יסודי. אז אני הייתי רינת, והיה לי כיף כאן איתכם בגן של ישראל, ונתראה בפעם הבאה. להתראות, חברים.